כשאתם בדייט והוא שואל אותך, מה את מחפשת? מה את אוהבת? מה את אוהבת לעשות? מה שהוא בעצם רוצה לדעת זה, מה המפה ללב שלך? אז זה הזמן לשים את הסטנדרטים שלה, להגיד לו, תקשיב, אני לא מחפשת זוגיות, אני מחפשת גבר שהוא ג'נטלמן, גבר ששם אותי במקום ראשון, אני מחפשת גבר שמתקשר אליי כל בוקר, שולח לי הודעה כל בוקר שמתקשר אליי בערב, שאכפת לו מני, גבר שמביא פרחים, גבר שפותח לי את הדלת, גבר שהוא ג'נטלמן והוא אביר, והוא צריך לבד לפענח מה זה אומר, ואנחנו הגברים, אפשר לאמן אותנו, זה האימון, הוא לבד יפענח מה זה אומר, ותתחיל לקבל פרחים ושוקולדים, ומישהו יתקשר לך בבוקר, כי העברת לו מה הסטנדרטים שלך, אז פעם הבאה שהם שואלים אותך, מה את מחפשת, תגיד לו, אני מחפשת גבר א', ב', ג', ד', שמה הבאה שאנשים מפחדות להגיד את זה, אומרות אם אני אגיד כל זה, הוא לא יבוא, לא להפך. בדיוק מה שאנחנו מחפשים זה אישה שאומרת מה היא מחפשת, אז יש לנו את המפה ללב שלה ואנחנו פועלים.